כשהשמש עולה. כשהשמש עולה. לחן קליט וגם הריקוד קליל ואת ה... את המנגינה, לא יודע מי חיבר. ושרים את זה העמרנים, אנחנו מתחילים ריקוד מעגל בצעד סיכול חילוף בפתיחה ברגל ימין. בבקשה. 1, 2, 3, 4. ממשיכים עוד שתי פסיעות ובחזרה. 7, 8. וממשיכים שוב. 1, 2, 3, 4. סיבוב מלא. 1, 7, 8. וכל הקטע הזה חוזר פעמיים. בבקשה. 1, 2, 3, 4. סיכול חזרה. 1, 2 וסיבוב. 7, 8. חלק ראשון נגמר. חלק שני, לתוך המעגל נכנסים, בשני צעדי חילוף, ידיים ימינה בימין, ידיים שמאלה בשמאל, מתקדמים 3 פסיעות עם מחיאות, בצעד רביעי לאחור. בבקשה. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. שוב נכנסים פנימה, ב5, 6 מסתובבים. 1, 2, 3, 4, מסתובבים לאחור. 2, 3, 4, מסתובבים לאחור. לסיום, יש 6 ספירות. יש צעדת כפיפה לפנים ולאחור. ב5, 6, 2 רקיעות ברגל ימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ונותנים ידיים למעגל שוב. וכל הריקוד מהתחלה עם המנגינה. Bye.